סוגיית הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד, המחזור הרביעי. משחק כזה עוד לא היה פה, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, שתיים מהגדולות של הכדורגל הישראלי, נפגשות לראשונה בגרסה המחודשת של האצטדיון. כמעט 30 אלף מקומות יש באצטדיון בגרסה החדשה שלו, והוא מלא הערב עד אפס מקום, מתחת לדגלים. אלפים נמצאים כאן, יותר מ-4,000 אוהדים של מכבי חיפה, וכל השאר צהוב, כחול, כולם מחכים להצגה של כדורגל, כי הפעם הראשונה שמכבי תל אביב הייתה כאן מול בני יהודה, די מאכזב היה הסיפור עם 0-0, היום הם רוצים לראות כאן שערים. ורפה גלאזר נטע לביא, משתחרר גם מדור פרץ, מעביר את זה עכשיו לאשכנזי, מניף את רגל ימין, אבל לא... לא מוצא את המסגרת, אבל הנה הניסיון הראשון של החיפאים. כן, איזה רגעים לא פשוטים עבור שחקן שכל כך רוצה לשחק. משחק מאוד אנרגטי, מאוד אגרסיבי, אבל מעט מאוד הרפתקנות עד עכשיו מבחינת שתי הקבוצות. הנה אולי עכשיו, דור מיכה ברגל שמאל. הנה ביתה ראשונה למסגרת, חיים עוד לא נבעל ולוקח, אבל דור מיכה הפך להיות שחקן מאיים, מחוץ לרחבה. אלה דברים שלא ראינו ממנו. הנה הגבעה, קצר מדי. פיבן שוב דוחף קדימה, אחת טובה לפיבן. גם הגבעה שלו טובה, סבורית! מכאן צריך להפקיע, אבל הוא לא רגיל להפקיע, זה מה שיוצא לו. פשוט לא פגע בפס כמו שצריך, ניסה לבוא בקור רוח, ונזק עם הפס. הרעיון היה נכון, לבוא עם הפס הפינה רחוקה, כדור פגע לו במגן העצם. ואז יש מקביע, כדור טוב. יש פה עבירה ברורה על השוער. וואו, וואו, פגיעה לא פשוטה. השוער של מכבי חיפה חטף שם מכה רצינית. אני חושב שחבשי פשוט נדחף לעברו. פשוט חבשי נכנס פה. זהו ג'וש כהן, האמריקאי, שפושט את האימונית, ויכול מאוד להיות שהוא ייכנס עכשיו להחליף את גיא חיימוב. חיימוב על הרגליים. אולי ינסה בכל זאת להישאר, או אסור לקחת סיכונים מיותרים. וחיימוב באורח פלא עדיין על המגרש. דור טוב, והנה 1-0! חיימוב לא מושיע, הכדור הזה נכנס לרשת, מכבי תל אביב כובשת בפעם הראשונה בבלומפילד המחודש. הקבוצה שהייתה יותר טובה והגיעה לה בדקות האלה לכבוש. גול עצמי של סיינסבורי. גול עצמי של סיינסבורי. חיימוב לוקח את הכדור, בכלל לא חיימוב לוקח את הכדור, הכדור הופך להיות כדור רוחב. אם סיינסבורי לא נוגע, וסיינסבורי מטה את זה, חיימוב לא מספיק להגיב. היית חבשי, מפנה את מקומו. אני לא חושב שגם עכשיו הוא תכנן, רצה לצאת או ביקש לצאת. המחשבה של בלו לא רק רפואית, היא גם עניין של מערך. צ'נקו חזיזה עכשיו, ויופי של חילוץ נוסף של ז'איר עמדור. צ'יקו פואדו, לבן, יש לו הרבה מרחב ללכת. הנה המסירה למיכה, והנה השתיים, לא! זה כמעט 2-0 למכבי תל אביב. מרקו בלבול רצה לשחק יותר התקפי ובלגן את המשחק של הקבוצה שלו. חיימוב לדעתי לא יכול להמשיך. אולי עדיף באמת להחליף אותו. תראה כמה שטחים יש למכבי חיפה, אין לה קשר משמאל. ניק בלקמן עם הזינוק הזה לא הגיע טוב לכדור, כי הוא נתקע בחיימו ולא הצליח לסובב את הגוף לכיוון השער. כל כך הרבה אנשים שם לוחשים על אוזנו של בלבול, עד שהוא כבר לא יודע מה לעשות. עכשיו הוא מחליף את השוער, אחרי שחיימוב כבר נפגע פעם שנייה. וגם את חבשי. וכשהתוצאה היא 1-0, וגם חבשי בחוץ. ועכשיו, ברוך הבא, וולקאם ג'וש כהן, the Israeli League. ג'רלדש מקביע, כדור מעולה. ז'איר עמדור נמצא שם, ואופרואדו הופך את זה. זאת כמעט המספרת הכי הזויה שראיתם. מכניעה כמעט שוער, כהן עודף לקרן. 10 דקות במחצית השנייה, כאן בליגה. ליגת הבורסה לניירות ערך, זאת מכבי תל אביב שביתרון. סיינסבורי רוצה לחפות על השער העצמי.
אשכנזי שם, בתוך הרחבה, מצליח לבעוט על הידיים של טננבאום. הלך טוב, אבל מכבי תל אביב עכשיו. סבורית, אופואדו, זה דאבל פס מצוין, וזאת מסירה, לא רעה בכלל. ג'וש כהן מצליח להדוף. אין למכבי חיפה קשר בצד הזה שעוזר. ג'רון שרי, ההולנדי, כבר הראה לנו הרבה ניצוצות של כדורגל מעולה מאז שהגיע לישראל. יש לו חצי שעה לעזור לחיפה, אבל עכשיו מכבי תל אביב יכולה לכבוש את השני. העמוד מונע ממיכה 2-0. איזה מבצע גדול של סבורית. כיף לסבורית היום. כן? כמה אנחנו מדברים על זה שאין עזרה בצד ימין לרז מאיר, הוא לבד. ריק סבורית נותן היום משחק מצוין, פשוט מצוין. רוב המצבים המסוכנים מגיעים ממנו, ועכשיו טעות גדולה של אופרי ארד, ודור מיכה עשה נכון, ראה את השוער בחוץ, ניסה לעשות גול גדול מחצי מגרש. אופרי ארד, רז מאיר, מקסים, מפציץ, טננבאום עודף טוב, בעיטה נהדרת של מקסי פלקוצ'נקו, יש לו בעיטה טובה. זה כדור מעניין, מעניין מאוד אפילו, וזה מדלג מעל הראש של רוקביצה. פלקוצ'נקו עם המסירה הזאת לחזיזה, דאבל פס, הכל נכון, וגם הצ'יפ ש... ירד את השיער של רוקביצה. פעולה הכי טובה של חזיזה במשחק. מחזור הבא, מכבי חיפה תפגוש את מכבי נתניה, וסיינסבורי אולי מסדר עכשיו למכבי את ה-2-0. שכטר מפספס, ותשמע, סיינסבורי לא עושה במשחק. שטויות כן. לפעמים שהן קריטיות. מתל אביב, אופרי ארד, הולך על בעיטה, וזה לא האיש שיביא את הבשורה. אלה השניות האחרונות כאן בבלומפילד. שמכבי חיפה תדע להסיק את המסקנות מהמשחק הזה, ושגם בסיבובים הבאים זה יהיה משחק צמרת. חכה, אולי הם ישבו. חכה, מלקוצ'נקו, נטע לביא, חזיזה, הולך על ביתה, טננבאום לוקח, ומחבק את הכדור הכי חזק שהוא יכול. וזהו זה. מכבי תל אביב מציינת ניצחון ראשון בבלומפילד המחודש. זה היה קשה, אבל זה מתוק. שער עצמי של סיינסבורי עושה פה את ההבדל. האלופה נשארת בלתי מנוצחת, ומכבי חיפה חוזרת הביתה. לא מעט מחשבות, אולי הם חגגו קצת מוקדם מדי אחרי שלושה מחזורים.